כן, נגיד כמה נקודות שקשורות קצת ל... טוב, הביאו לי, תודה רבה. כשקשורות קצת לזמן, אנחנו בתשעת הימים, לפני תשעה באב, נראה כמה נקודות, ואם נספיק נמשיך הלאה, אבל כמה נקודות ששייכות לעניין של חורבן בית המקדש, ומה העבודה שלנו, בעצם בעניין הזה. בגמרא, במסכת יומא, כתוב, למה חרב בית שני? בגלל שנאת חינם. כמה שורות אחרי זה, הגמרא אומרת, שבית המקדש הראשון, הגמרא אומרת כך, בית המקדש הראשון חרב בגלל שלוש עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם. כמה שעות אחרי זה הגמרא אומרת, בית ראשון שנגלה אבונם, נגלה לעם ישראל אבון, ידעו גם כמה זמן יהיה הגלות. באמת גלות בית ראשון הייתה רק 70 שנה. בית שני שלא נגלה אבונם, אז לכן גם אנחנו לא יודעים מתי תהיה הגאולה. ופה שואלים שאלה, הרי הגמרא בעצמה, כמה שורות לפני זה אמרה שבית שני נחרב על שנאת חינם. ובתוך כדי דיבור הגמרא אומרת, לא ידוע מה האבון. הרי אתם אמרתם שנחרב על שנאת חינם. איך אתם אומרים עכשיו שפתאום לא יודעים על מה? זו שאלה ידועה ששואלים אותה. יש כמה תשובות. אחת התשובות זה, על המסע התשובה היסודית העמוקה פה, מה הכוונה לא נגלה אבונם? אנחנו יודעים על איזה אבון זה נחרב. אנחנו עוד לא יודעים כמה עמוק האבון הזה בתוכנו. לא נגלה אבונם, הכוונה לא נגלה לנו כמה עמוק האבון הזה בתוכנו של שנאת חינם. ועד שלא נתקן אותו בתוכנו, לא יכול להיות בניין בית המקדש השלישי. זאת אומרת שבעצם כל העניין של הגאולה, אחד היסודות הכי גדולים שלו, זה עומד על התיקון של שנאת חינם. כי זה גרם לחורבן בית המקדש השני, וזה בעצם תלוי בזה בניין בית המקדש השלישי. עכשיו צריך להבין, למה אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מזהים בתוכנו את האבון של שנאת חינם. מדוע? כתוב בספרים הקדושים, כתוב דבר נורא. שלמעשה כל כעס והקפדה שאנחנו מקפידים על מישהו, זה שייך לאבון של שנאת חינם. זאת אומרת שלתקן למעשה, הדבר הראשון, הנה מיד, כדי לתקן את האבון של שנאת חינם, קודם כל, זה דבר ראשון, לא היחידי, אבל דבר ראשון, מה אנחנו צריכים לתקן? את מידת הכעס שבתוכנו. אין מידה יותר קשה, יותר יסודית לתקן, כמו מידת הכעס. כן. אני, יש לי הקפדה על מישהו שלוש שנים. לא, הוא לקח ממני כסף ועושה לי צער וסיבכתי עם אנשים. אז גם נחשב שנאת חינם? כן, אז עוד מעט תשאל את השאלה. זו שאלה שבאמת היא מתבקשת עוד מעט, אבל בוא ניקח, לא יודע, יש מקרים קיצוניים שבאמת קשה, הם צריכים להיות סיפור בפני עצמם. אם בן אדם מאוד צייר, זה ודאי שזה לא פשוט למחול לו, אבל בוא ניקח לא את המקרים הקיצוניים. לא, יש לו, והוא בכוונה מוציא תמיץ, יוצא נוסע לחול, מועדונים, מסיבות. לא, הוא מוציא תמיץ עד שהוא רוצה לתת, וזה לא בריבית. כן, אני מבין מה שאתה אומר. יש כל מיני סיפורים שאותם קשה מאוד, צריך לדון עליהם בפני עצמם, להתבונן עליהם בפני עצמם. למה? כי זה, מישהו פגע, ראובן פגע בשמעון מאוד. אז מה, הוא לא יקפיד עליו, לא יחס עליו. אז זה נושא בפני, זה צריך לדבר על זה, אבל זה מקרה קצת קיצוני. בוא ניקח את המקרים היותר קלים. בוא ניקח את המקרים היותר יומיומיים שאנחנו נתקלים איתם. לפעמים אנחנו, מישהו לא מחייך עלינו לפי כבודנו, או לפי איך שאנחנו מרגישים שהוא מחבר אותנו, אנחנו כבר... זאת אומרת שיש הרבה מקרי כעס והקפדה שזה ודאי אנחנו צריכים לתקן אותם. זה בכלל אין ספק. בדרך כלל, איפה נתקלים בדבר הזה? אצל אנשים קרובים, בפרט בבית. קודם כל, דבר ראשון זה בעל ואישה. בעל ואישה זה ישר מקפידים, כועסים, תנועה הכי קטנה, זה דבר אחד. דבר נוסף, הורים על ילדים וילדים על הורים. ככל שהאנשים יותר קרובים,
יותר מהר מתעורר מידת הכעס וההקפדה. הציפייה יותר גדולה. מה? הציפייה מאנשים קרובים יותר גדולה. נכון, בדיוק. רגש. בדיוק, הרגש, בדיוק. זה העניין הרגשי. עולם הרגש הוא מאוד חזק עם אנשים קרובים, לכן משהו שלא נראה לנו, מיד מקפידים על זה. אז קודם כל צריך לדעת שעל זה ודאי צריך לעשות עבודה. ובאמת צריך גם לדעת שזה אחד הדברים הכי קשים בחיים, לעבוד על מידת הכעס. ואני לא מדבר על מקרים קיצוניים, אני מדבר על מקרים שגרתיים ביום יום. זה אחד הדברים הכי קשים, כי אנחנו רואים כמה קשה לאדם. אז אנחנו לא אומרים פה לעבוד על מידת הכעס, זה לא אומרים לו אל תרביץ לו. בסדר, עוד לא להרביץ לו, אפשר להבין את זה, אבל אומרים אל תקפיד עליו, אל תכעס עליו אפילו בלב. לכאורה בן אדם בכלל שולט על מה שהוא מרגיש בלב. מישהו התנהג לא בסדר, לא דיבר אליי יפה, לא במקרה כזה, סתם לא דיבר אליי יפה, מישהו יכול מאיתנו להגיד שהוא לא, הוא לא כועס בלב? אז באמת, קודם כל זה באמת עבודה של כל החיים שלנו, הדבר, הנקודה הזאת. וצריך, מה העצה הראשונה? מה העצה הראשונה? העצה הראשונה זה להרבות מאוד בתפילות, הרבה הרבה להתפלל, ולא להתייאש מזה שאנחנו לא מרגישים שהתפילה שלנו התקבלה עדיין. זה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אפילו שאנחנו רואים, כבר הבן אדם אומר, שמע, אני כבר 10 שנים מתפלל ועדיין אני כועס. בסדר, אז התפלל עוד 10 שנים. ועוד כל פעם להתפלל. עצם העובדה שאדם מתפלל על זה, הוא כבר מתקן תיקון מאוד גדול, אפילו אם הוא עדיין כועס. זאת אומרת, עדיין זה לא תיקון שלם, אבל עדיין זה כבר מתקן תיקון מאוד גדול. העצה הראשונה זה קודם כל זה תפילה על הדבר הזה, ולהתמיד, תמיד תמיד להתמיד בתפילה, שנזכה לא לכעוס. יש ספר מאוד מעניין, שנקרא דניאל בגובה האריות. הוא לא מודפס הספר הזה היום, אנחנו השגנו אותו באיזשהו דרך, איזו תוכנה. זה ספר מאוד מעניין, כתבו אותו לפני כ-130-140 שנה. הספר מספר שדריווש, מלך פרס, הוא זרק, מלך פרס במדי, הוא זרק את דניאל לגובה האריות. הוא באמת לא רצה לזרוק אותו, אבל עשו שם איזו תוכנית, זרקו את דניאל לגובה האריות. כמה האריות היו שם? אלה שרצו להתנכל לדניאל דאגו שלא יהיה שום ספק, יהיו שם 1440 אריות רעבים. זה נראה שאין בזה ספק, זה 1440 אריות רעבים, זה כבר כמו שאומרים ביאור חמץ לגמרי הדבר הזה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה שדניאל ייפגע, אז מה הוא עשה? שלח את המלאך גבריאל שישמור על דניאל. ואיך שהמלאך גבריאל הגיע לשם, מה הוא עשה? הפך את כל ה-1440 אריות רעבים לחתלתולים. הם באו לקיקו לדניאל את הרגליים, כל האריות. עמדו בתור, אמרו צדיק הגיע, עמדו בתור לזכות ללקק לו את הרגליים. עכשיו, כשזרקו אותו לגובה האריות, הם הלכו. הם אמרו לא איזה... בסדר, נבוא עוד איזה שעתיים, שלוש, ונראה שלא נשאר כלום. שבאמת יש פה ביאור מושלם של דניאל. אז הם הלכו. אז המלאך גבריאל אמר לדניאל, עכשיו יש לנו קצת זמן, עד שהם יבואו להוציא אותך, ייקח קצת זמן, לא נבטל זמן, לא נבטל תורה. אז הוא אמר לו, אני אלמד אותך תורה. המלאך גבריאל אמר לדניאל, אני אלמד אותך תורה. ואז הוא אמר לו, אני אספר לך מה קרה בשמיים, בשעה שמשה עלה לעלות לקבל את התורה, אני אספר לך מה היה שם. ואז המלאך גבריאל מספר את זה לדניאל, שהקדוש ברוך הוא שלח את המלאך מיכאל למשה רבנו, ואמר למלאך מיכאל, תלך למשה רבנו, וכל מה שהוא יבקש ממך לדעת, תלמד אותו. כל מה שהוא רוצה שתלמד אותו, תלמד אותו. אז באמת המלאך מיכאל בא למשה רבנו ואמר לו את זה. אז אמר לו משה רבנו, אני רוצה, אם כך, אני רוצה שתיקח אותי להיכלות של הצדיקים שכבר היו בעולם ונפטרו מן העולם, ואני רוצה לשאול אותם מה הם עשו שזכו להיות צדיקים כאלה גדולים, ולמען אני אלמד לתקן את עצמי, ואני גם אלמד להניג את עם ישראל. ככה משה רבנו אמר למלאך מיכאל. המלאך מיכאל אמר בסדר, אני אקח אותך. ואז הוא לקח אותו, בסיפור זה מובא, הוא הספיק לקחת אותו ל5 צדיקים. הראשון זה היה חנוך,
אחר כך לנוח, אחר כך לאברהם אבינו, אחר כך ליוסף הצדיק, ואחרון זה לאמרם, אביו של משה רבנו. כשהוא הגיע להיכל של חנוך, חנוך היום הוא ראש המלאכים, מתת ראש המלאכים. אז משה רבנו אומר לחנוך, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה הרי נולדת בעולם הזה, אתה ילוד אישה. איך זכית להיות ראש כל המלאכים? מה עשית שזכית להיות ראש כל המלאכים? אז קודם כל, חנוך מספר לו מה היה בשעה שהוא עלה לשמיים. מי זה ראש כל המלאכים? סליחה? מי? סליחה? לא, לא, לא המלאך, גבריאל. מיכאל? לא. לא, חנוך, כשהוא היה בעולם הזה קראו לו חנוך, כשהוא עלה למעלה, הוא נקרא מלאך מתת. אומרים את זה בקיצור. יש מלאך שנקרא מתת. הוא נקרא שר הפנים. הוא ממונה על המלאכים. אז שחנוך מספר, קודם כל הוא מספר למשה מה היה שהוא עלה לשמיים. אז הוא מספר שהרי הוא עלה, חנוך לא מת, הוא עלה עם הגוף לשמיים. אומר שעליתי לשמיים, התחלתי לפגוש בשלב מסוים, התחלתי לפגוש מלאכים. וכל מלאך, רק ראיתי כל מלאך, אומר, כל כך נבהלתי שישרפו אותי ולא ישאר ממני כלום. מרוב שהם היו גדולים ואש, המלאכים. ואז התפללתי לקדוש ברוך הוא, שיציל אותי, שאני לא אשרף פה בדרך. והקדוש ברוך הוא לקח אותי, ככה הוא מספר חנוך מתת, לקח אותי והעלה אותי לכיסא הכבוד. וליד כיסא הכבוד ראיתי כיסא שאי אפשר לתאר את הפאר שלו, של הכיסא הזה. ראיתי את הכיסא הזה והתפלאתי מאוד של מי הכיסא הזה. כי זה לא הכיסא של הקדוש ברוך הוא. הכיסא של הקדוש ברוך הוא זה כיסא הכבוד. של מי זה הכיסא הזה? שאלתי את הקדוש ברוך הוא, של מי הכיסא הזה? הוא אמר לי, זה הכיסא שלך. זה מחכה לך הכיסא הזה, ואומר, ונתן לי נשמה אלוקית מאוד מאוד גבוהה, פתאום אני מאוד גדלתי, כל המלאכים שפחדתי מהם בדרך, פתאום הפכתי להיות הממונה על כל המלאכים, וכולם עכשיו מכבדים אותי ואני אחראי על כל המלאכים. ככה, זה חנוך מספר למשה בדרך שהוא עלה, מה היה כשהוא עלה לשמיים. ואז הוא אומר, אז אמר לו משה רבנו, איך זכית לכל זה? מה עשית בעולם הזה שזכית? אומר לו שלושה דברים, שלושה דברים. אבל מה הדבר העיקרי, וזה פלא, מה הדבר העיקרי שהוא זכה להיות ראש כל המלאכים? אומר לו חנוך, אומר למשה רבנו, אומר לו דע לך שהיה לי מידת הכעס מאוד. כי היה, הנשמה שלו הייתה משורש הגבורות. כל מישהו משורש הגבורות, יש לו ניסיונות במידת הכעס. אז הוא אומר, מכיוון שהייתי משורש הגבורות, הייתי כעסן מאוד. ובשעה שהייתי כועס, הוא אומר ככה, הוא אומר לו, הייתי בוכה בלילות לקדוש ברוך הוא, תציל אותי ממידת הכעס. אומר לו חנוך למשה רבנו, עיקר מה שזכיתי לכל המעלות, להיות ראש כל המלאכים, זה בגלל שעבדתי בעולם הזה על מידת הכעס. אחר כך הוא אמר לו עוד שני דברים, אבל הוא אמר לו, העיקר זה שעבדתי על המידה הזאת. רואים שאדם עובד על מידת הכעס, מה הוא יכול לזכות. זה אי אפשר בכלל להבין ולשער מה אדם יכול לזכות. וכמו שאמרנו, דבר ראשון, מה היא העבודה על מידת הכעס? הדבר הראשון זה לבקש, כמו שחנוך אמר, הוא אומר, בלילות הייתי בוכה, ככה לשון, הוא אומר, בלל. מה? מתפלל. הוא אומר, והייתי מגיע למצב של בכייה. לקדוש ברוך הוא, תציל אותי ממידת הכעס, שלא לא יעלה לי בי מידת הכעס. הוא אומר, ושנים הייתי מתפלל על זה, חנוך אומר. והיה לו את הניסיון, היה לו את הניסיון של מידה אחרת. דבר שני, מאוד מעניין, הוא אומר, דבר שני אומר, הוא היה, אתם יודעים מה הוא היה, מה המקצוע שלו היה? סנדלר. סנדלר, היה סנדלר. אז הוא אומר, קודם כל דבר ראשון, הקפדתי לא לקחת אפילו פרוטה אחת יותר ממה שמגיע לי. זאת אומרת, הוא הקפיד מאוד בדיני ממונות. חנוך? אבל זה מותר לפי ההלכה, לא? מה? פתאום יש מההלכה יותר גדולה. לא, מותר לקחת, כן, כן, מותר לקחת. אבל הוא הקפיד על ההלכה מאוד. כלומר שהוא הקפיד מאוד על ההלכה. דבר שלישי הוא אמר לו, וזה מאוד מעניין, הוא אמר לו, מעולם לא עשיתי נעליים מאור של חיה שהרג אותה בן אדם. הייתי מקפיד לעשות נעליים רק מאור של חיות שמתו מעצמם, מאליהם. ולמה? כי ברגע שבן אדם הרג את החיה, היום אנחנו לא מרגישים את זה, אבל הוא הרגיש את זה, שכבר נכנס משהו לא טוב באור של הבהמה הזאת, כי בן אדם הרג אותה. עד כמה זה
הדברים האלה הם כל כך רגישים. הוא לא אוכל בשר? מה? הוא לא אוכל בשר? בן אדם רואה את הבשר. לא, אז זה היה, חנוך היה בדור מאדם הראשון עד דור המבול, הוא היה לפני המבול. ובזמן הזה לא אכלו בשר. לא, אני לא יודע מה זה... לא, לא, לא אכלו בשר. רק אחרי המבול, הקדוש ברוך הוא התיר לאכול בשר. בדורות האלה, מאדם הראשון עד דור המבול, לא אכלו בשר. אף אחד. כן, כן. אבל לא צריך לדאוג מזה. לא צריך לדאוג, יש ראיה שהם היו בריאים, אולי זה ראיה באמת לצמחונים. אתה יודע כמה הם היו חיים? 900 שנה, 930 שנה, 850 שנה. מה? 960, 969 שנה. 969 שנה? כן, וצמחונים. אז רואים עכשיו שכדאי אולי להיות צמחונים, מכאן לראיה שאולי כדאי להיות צמחונים. כמה אנשים בני 70, 80 לא זזים? כן, לא, זה ודאי, לא, זה ודאי שזה היה הנהגה אלוקית אחרת לגמרי. זה היה מציאות אחרת לגמרי מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז על כל פנים, רואים, מהמעשה הזה של חנוך, רואים עד כמה גדול העניין של העבודה של מידת הכעס. אז זה דבר אחד, העצה, וזה מתקן את השנאת חינם. כי למעשה, כמו שאמרנו, כל כעס וכל הקפדה זה נובע בפנימיות בעצם משנאת חינם. יש עוד עבודה, בצד אחר קצת, זה ללמוד, ללמוד להסתכל בעין טובה ולימוד זכות על השני. זה, לימוד זכות זה לימוד, זה צריך ללמוד. עוד בעזרת השם, עוד מעט יבוא משיח צדקנו, אז יהיה אוניברסיטאות, והפקולטה למשפטים ממשיכה. רק היא תשנה את התוכנית לימודים שלה. יהיה בפקולטה למשפטים לימוד איך מלמדים זכות. זה יהיה ממש הרצאות שלמות, איך מלמדים זכות. ברדיצ'ו. מה? ברדיצ'ו, כן. אז אומר לכם משהו. לפני, זה היה לפני בערך 3 שנים, חבר שלא ראיתי אותו, היינו חברים מאוד טובים, לא ראיתי אותו 30 שנה בערך. יום אחד נוצר בינינו קשר. בינתיים הוא הפך להיות אחד מהעורכי דין הפלילים הגדולים בארץ, חזקים בארץ. אז כשדיברתי איתו, אמרתי לו, שמרתי עליך הגדולות ונצורות. אז הוא אמר לי, אל תחשוב, אתה לא יודע כמה קשה אנחנו עובדים, כמה קשה אני עובד. אמרתי לו, מה הקושי? הוא אומר, תדע לך, לפעמים יש לי לקוחות, יש לי משפטים, אני לילות שלמים יושב ומחפש איך ללמד עליהם זכות. באותו רגע שהוא אמר לי זה, אמרתי לו, תשמע, אמרת לי את הדיבור הכי חזק של ברסלב. אמר לי, מה זה קשור? אמרתי לו, רבנו אומר שצריך ללמד זכות. אתה יושב לילות שלמים ללמד זכות על מישהו שכנראה הוא גם אשם במה שהוא עשה. אז כנראה, אז הוא אמר, כמה אנחנו צריכים ללמוד ללמד זכות על, פשוט על האישה שלנו, על האחים שלנו, על החברים שלנו, שכמה פעמים אנחנו מקפידים עליהם, אז צריך ללמוד ממנו. צריך לילות שלמים לשבת ולראות איך אנחנו לומדים עליהם, זכות. והעניין של לימוד זכות זה דבר מאוד מאוד חזק, הנקודה הזאת. יש סיפור בגמרא, הרבה פעמים אנחנו מזכירים את הסיפור הזה, כי באמת הלימוד שם הוא לימוד מאוד גדול. הגמרא במסכת חגיגה מספרת שרבא בר שילה היה, הוא פגש את אליהו הנביא, והוא שאל את אליהו הנביא, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אמר לו, אליהו הנביא אמר לרבא בר שילה, הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר תורה בשם הצדיקים. רבי יהודה אומר כך וכך, רבי שמעון בר יוחאי אומר כך וכך, רבי יוסי אומר כך וכך. אמר לו אליהו הנביא לרבא בר שילה, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. התפלא מאוד, אמר לו למה? הוא אמר, מכיוון שהוא למד תורה מאלישע בן נבויה גם אחרי שהוא התפקר, לכן הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו. אמר לו רבא בר שילה לאליהו הנביא, אבל אנחנו יודעים שרבי מאיר היה מספיק חכם כדי לקיים
רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. זאת אומרת, הוא ידע לברר את הפסולת של התורה של, של אלישע בן נבויה. ואלישע בן נבויה היה חכם גדול מאוד. הוא היה תנה, הוא לא היה אדם פשוט. הוא נכשל מאוד, אבל הוא היה אדם מאוד מאוד גדול, היה חכם גדול מאוד. אז רבי מאיר לא רצה להפסיד את הלימוד תורה אצל אלישע בן נבויה. אז רבא בר שילה אומר, אז למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו? הרי הוא ידע לברר את הפסולת. אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. כך אליהו הנביא אומר לו, מיד, אמר לו, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר. שואלים המפרשים שאלה שמתבקשת מיד. רבא בר שילה לימד זכות אמיתי על רבי מאיר, נכון? לפי, אם זה יתקבל, זה לימוד זכות אמיתי. אז הקדוש ברוך הוא לא יודע את זה? וכי, מה רבא בר שילה היה צריך לחדש את זה לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא יודע שרבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבויה? אז זה הראשונים שואלים את זה. זה ממש על הפשט של הגמרא. כתוב שם הדבר נורא. ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע הכל. אבל בלימוד זכות הוא לא משתמש עד שלא בן אדם אחד בעולם הזה מלמד זכות. ברגע שבן אדם מלמד זכות בעולם הזה, מיד הקדוש ברוך הוא משתמש בלימוד זכות הזה למעלה. זה תשימו לב איזה מהירות. זה יותר מהר היום מכל הוואטסאפים. אדם מלמד פה זכות, לפני הוואטסאפ כבר שומעים את הלימוד זכות, כבר יודעים את זה כבר למעלה. כמו שאומרים לאדם, מעשה של בן אדם אחר, ולפי מה שהוא שופט אותו. זה עוד נקודה, נכון. זה עוד נקודה שמראים לבן אדם את המעשה שלו. אבל פה, אנחנו רואים מפה מהמעשה הזה, רואים עד כמה לימוד זכות, עד כמה לימוד זכות זה דבר כל כך זה, כל כך חזק. שהקדוש ברוך הוא אומר, קטגורים, מה אנחנו צריכים להיות קטגורים? איך, אתם חושבים שחסר קטגורים למעלה? לצערנו הרב, הסמך מהם מוסר את הנפש ללמד עלינו קטגוריה. אבל ברגע ש... לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא צריך שאתם תלמדו איזה חובה אחד על השני, תלמדו זכות אחד על השני. חובה יש, אבל אם בן אדם אומר, ומישהו אמר לי זה לפני כמה זמן, אמר לי, תשמע, אבל הוא באמת לא התנהג בסדר. אמרתי לו, אז מה אכפת לך אם הוא התנהג לא בסדר? למה, אתה דואג? אתה חושב שאין מי שיספר אם הוא מתנהג לא בסדר? אתה חושב שאין מי שיספר? זה לא התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה ללמד זכות, זה לא ללמד חובה אחד על השני. ושתי הדברים האלה, העניין של להתפלל על מידת הכעס והעניין של הלימוד זכות, זה למעשה תיקון של השנאת חינם. עכשיו, כמו שאמרנו בהתחלה, שכתוב בגמרא כתוב, לא, בית המקדש השלישי מחכה לתיקון של השנאת חינם. אז כמה גדול העבודה הזאת של להתפלל על העניין של הכעס וללמד זכות על ללמד זכות על השני. וכל פעם שיש ספק לבן אדם, שידון אותו לקו זכות. עכשיו, הוא שאל שאלה נכונה, כי לפעמים יש מצבים שבאמת קשה לו לכעוס וגם קשה ללמד זכות. כמו שבן אדם הפסיד כסף, ולפני כמה ימים מישהו סיפר לי, מה, דבר נורא, מישהו פגע בשני, ואמרו לי, איך הוא יכול ללמד, הוא פגע בו מאוד, איך אפשר ללמד עליו זכות? אמרתי לו, נכון, אתם צודקים, יש מקרים שבאמת אנחנו לא מסוגלים ללמד זכות. יש מקרים כאלה שלא מסוגלים ללמד זכות. אז מה העבודה שלנו במקרה הזה? העבודה שלנו במקרה הזה זה לשתוק. זה להשתדל לא להתייחס למקרה. זאת אומרת, זה נקרא שתיקה פנימית. שוב פעם, לא ידון הוא בן אדם, אדם לא נתפס בשעת צערו. כמו הסיפור שסיפרו לי, זה מקרה הרבה יותר מזעזע מזה, ממש מקרה מזעזע, אבל ודאי שאם הוא יקפיד עליו בלב, ודאי שזה. שאוזן שומעת, אז אנחנו צריכים להשתדל לבטל את ההקפדה שיש לנו בלב. צריך להשתדל לבטל את ההקפדה. למשל, מקרה כזה, האמת שאחד היום הדור שלנו, כולנו יודעים, הרי רוב הדור, תינוקות שנשבו, נכון? איך בן אדם נולד, איפה הוא גדל. עכשיו, ברגע שאדם, גם שאדם חוזר בתשובה, ברוך השם, לומד להכיר את האמת, אז יש תשובה חיצונית. מה זה תשובה חיצונית? זו תשובה חשובה. אבל זה שינוי המעשים, שינוי ההנהגות, של אדם לא הלך עם ציצית, מתחיל ללכת עם ציצית, אדם לא שמר שבת, התחיל לשמור שבת, וכן הלאה.
ודאי זה דבר גדול, אבל זה נקרא עדיין תשובה חיצונית. מה זה התשובה הפנימית? התשובה הפנימית זה לשנות את המידות ואת הטבעים הפנימיים שלנו. עכשיו זה העבודה של כל החיים, וזה עבודה מאוד קשה לשנות את הטבעים. כמו שאומרים לבן אדם, אל תיחס. עכשיו כולנו יודעים כמה זה עבודה של עשרות שנים לא לכעוס. אומרים לבן אדם, חזרת בתשובה, מעכשיו אתה שומר על העיניים בשלמות. הלוואי. הלוואי שהיינו יכולים לעשות סוויץ' ולשמור את זה. אבל אנחנו יודעים כמה מלחמה. את ההרגלים הפנימיים במידות, בנפש, זה עבודה של הרבה הרבה מאוד שנים. אז עכשיו, הכלל הוא בזה, שאם אדם יודע שמידת הכעס וללמד חובה זה דבר לא טוב. והוא משתדל בזה. הוא מתפלל, הוא משתדל ללמד זכות, וכן הלאה, וקורה ש... אבל קורה, הוא כועס, נכון? לא, אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם, לוקח לנו הרבה זמן. ברגע שאדם נמצא בתוך עבודה והשתדלות, גם אם הוא לא הצליח, לא מקפידים עליו בשמיים. זה כלל גדול. מתי מקפידים על האדם? אם הוא לא עושה שום השתדלות. אבל אם אדם משתדל, הוא משתדל לא לכעוס, הוא מתפלל על זה, משתדל באמת זכות, בינתיים, אי אפשר ברגע אחד לשנות את כל המידות שלנו. זה למעשה לשנות את המעשים החיצוניים הרבה יותר קל מאשר לשנות את המידות הפנימיות. וזה נקרא תשובה חיצונית וזה תשובה פנימית. ואת שניהם צריך לעשות כמובן. אבל התשובה הפנימית זה עבודה של שנים לשנות את זה. ואז איך מסתכלים בשמיים עלינו במצב הזה? אם רואים שבן אדם עושה את ההשתדלות שלו, למרות שזה לוקח, הוא עדיין עוד לא הצליח, הוא עדיין כועס, עדיין מקפיד, עדיין לא שומר את העיניים כראוי, כמו שכולנו, כן? זה לא דבר יוצא דופן. ברגע שרואים שאדם עושה את ההשתדלות, אין שום הקפדה בשמיים על האדם. למה? כי הוא עושה את ההשתדלות שלו. אז זה למעשה הדרך שלנו בנקודה הזאת. דבר נוסף, נקודה נוספת בזה, זה כתוב שצריך קצת להתבונן בימים האלה בעניין של חורבן בית המקדש. עכשיו, לפי האמת, מאוד מאוד קשה לנו להרגיש ובכלל להתחבר עם הנקודה הזאת של חורבן בית המקדש. מה הרבה יותר קל, מה אנחנו מרגישים הרבה יותר? אם אין מספיק כסף לשכר דירה, אז אנחנו מרגישים את זה הרבה הרבה יותר חזק מאשר עניין של חורבן בית המקדש. זאת אומרת, הבעיות היומיומיות מעסיקות אותנו הרבה יותר מאשר העניין של חורבן בית המקדש. באמת, אנחנו מרגישים את המציאות היומיומית שלנו הרבה יותר מאשר העניין של חורבן בית המקדש. והימים האלה קצת צריך להתעורר לזה, צריך להתעורר לנקודה של החורבן בית המקדש. השאלה איך עושים את זה? איזה עצות יש כדי קצת להתחבר עם ההרגשה הזאת? יש דבר, אמרנו פעם, מצא אחת, שאדם יישב בבית 10 דקות ויכתוב על דף את כל מה שחסר לו. למשל, חסר לו חדר בבית, היה עם מספר הילדים וזה, שיהיה עוד חדר בבית. המכונית, אם מ-2019 ואחורה זה כבר ישן. מה זה חסר אבל? מה? מה זה חסר? לא חסר כלום, זה השם רוצה ככה. בסדר, נכון, אבל לפעמים אנחנו, אף על פי שאנחנו יודעים שהשם רוצה ככה, בסדר, אז אולי 2019 אתה לא מרגיש, אבל אם זה היה 2013 כבר מתחילים להרגיש את זה. למה? מה? למה? טוב, בוא נראה. המצב הכלכלי, המצב המדיני מאוד מאוד קשה, אבל ברוך השם. תראה, אני אגיד לך, לא, ברוך השם שאתה אומר את זה, אבל באמת שיש לנו איזה מציאות של חסרון בעולם הזה, יותר מאשר את החסרון של בית המקדש. ואז, מה צריך לעשות? צריך לעשות רשימה של כל הדברים שחסרים לנו. אין כמה שמרגישים. אולי, אני לא יודע, למשל, אדם אומר, זה, אם היה גינה, היה יותר טוב. יש אחד רוצה גינה עם בריכה. לא אפילו בריכה קבועה, אבל לפחות שיהיה קצת בריכה לילדים בחופש. מה? מרפסת לסוכה, שיהיה מרפסת רק לשים שכר, שכבר יהיה כבר את כל הכל מוכן. יש לנו דברים שאנחנו מרגישים ביום יום. אדם צריך לעשות רשימה של כל הדברים, ואיך לעשות את ההצעה של רבנו, התבודדות.
עם הרשימה אבל, ללכת עם הרשימה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להגיד לך את כל הדברים שחסרים לי, ולהתחיל למנות דבר אחרי דבר אחרי דבר, את כל החסרונות. קודם כל, 2,000 שקל כל חודש זה בפשטות לכל אחד היה טוב. יש כאלה שהיו צריכים יותר, אבל 2,000 שקל מינימום זה. וככה אדם, כל אחד יבקש, ירשום את הרשימה, וילך עם הרשימה ולעשות התבודדות על הרשימה הזאת. ולהגיד לקדוש ברוך הוא, שמעתי בשיעור של ברסלב שאמרו לי לעשות התבודדות על הרשימה של כל החסרונות שלי. אז אני מקיים את ההצעה, התקרבתי לברסלב, אני רוצה לקיים את ההצעה הזאת. לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, חסר לי א', ב', ג', להגיד לו את כל הרשימה הזאת. אחרי שגומרים את כל הרשימה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להגיד לך, מה שאמרתי לך עכשיו זה האמת. עכשיו אני רוצה להגיד לך את האמת לעמידה, רק אתה חסר לי. וזה מקשר אותנו קצת עם הנקודה הפנימית. זה הייתה הנקודה שלי הרע. מה? זה הייתה הנקודה שלי הרע. כן, כן. זה... נקודה רק חסר. כי ברגע שאדם באמת, שאדם מרגיש קרבת השם, פתאום כל החסרונות של העולם הזה הם בכלל לא חסרונות. כל החסרונות שאנחנו מרגישים זה כי אנחנו לא מרגישים קרבת השם. אבל ברגע שאדם מרגיש קרבת השם, איפה שאדם יהיה, שם הגן עדן. המציאות שלו, זה באמת לא משנה איפה שהאדם יהיה, שם הוא מרגיש את הגן עדן. ובאמת, העניין שחסר לנו את בית המקדש, זה לא העניין של איזה מבנה של אבנים חסר לנו. בית המקדש הוא מאיר את אור השם בעולם, הוא מאיר את אור השם בתוכנו. ואנחנו צריכים להתבונן בנקודה הזאת שאור השם חסר לנו. מה שחסר לנו זה באמת להרגיש קרבת השם. אפשר לראות את זה, לפעמים יש ימים שזוכים לקבל איזה ניצוץ. צריך לדעת שיהיה גאולה, אנחנו אוכל, אם היינו יודעים מה זה, מה יהיה כשיהיה גאולה, היינו כל היום רק מתפללים על זה. עם זה. רק אנחנו לא מרגישים את זה. אז לא יודעים מה זה באמת. לא יודעים. ובאמת צריך לדעת שאנחנו גם לא יכולים לדעת מה זה. צריך לדעת שאנחנו באמת גם לא יכולים לדעת מה זה. רק מה, אפשר ללמוד לפעמים שמקבלים איזה ניצוץ של קרבת השם. היום אנחנו יכולים לקבל ניצוץ. שיבוא משיח צדקנו, כל העולם יתמלא בזה. זה יהיה אור שהאדם ינשום, ייקח אוויר, הוא כבר ירגיש שהוא מעופף בשמיים, באוויר, מרוב התענוג שיהיה. עכשיו אנחנו לא יכולים להרגיש את זה, בפרט לפני הגאולה יש הסתרה גדולה. אבל מה, ללמוד מימים שלפעמים הקדוש ברוך הוא נותן התנוצצות בלב של האדם. נשים לב, ביום שיש לנו התנוצצות, אין לנו שום בעיה בעולם, אף אחד לא מרגיז אותנו, הכל בסדר. פתאום כל הבעיות נעלמו, אדם לא חושב על שום דבר. למה? כי קרבת השם זה תענוג כל כך גדול, התענוג של קרבת השם הוא כל כך גדול, הוא מבטל את כל המציאות של העולם, הוא מבטל את זה. ולהבין שזה הנקודה, זה בימים האלה של תשעת הימים, זה להתבונן בנקודה הזאת שזה מה שחסר לנו באמת. עכשיו, באגן אני רוצה קצת יותר כסף ש... אנחנו רוצים קצת יותר כסף, מכונית חדשה, בית יותר רחב, מרפסת לסוכה, חצר, כל הדברים האלה שאנחנו מרגישים את החסרונות האלה, זה בגלל להבין, זה בתשעת הימים האלה, זה העבודה שלנו בתשעה באב, כל הימים האלה, תשעה באב, להבין שזה לא באמת זה מה שחסר לנו. מה שחסר לנו באמת זה קרבת השם. עכשיו, גם אם נקבל את החסרונות האלה, זה לא יפתור את הבעיה. למה? כי הבעיה האמיתית שלנו זה בעצם קרבת השם. לפני, אנחנו מאוד מקווים, אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל אנחנו מאוד מקווים שאנחנו לפני גאולה. בוא נגיד ככה, לא יכולים, אף אחד לא יכול, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות, אבל יש הרבה סימנים שאנחנו לפני גאולה. תמיד לפני שיש גאולה, מתגברים מאוד החסרונות בעולם הזה. ואתם יודעים למה זה מתגבר מאוד החסרונות? למה זה מתגבר? כי איך אנחנו יכולים להמשיך את הגאולה? אנחנו רוצים לדעת, מה אנחנו יכולים לעשות שיהיה בית מקדש? שיהיה התגלות משיח. מה אנחנו יכולים לעשות בשביל זה? יש איזה מצווה שאנחנו יכולים לעשות? יש איזה פעולה שאנחנו יכולים לעשות? זה לדעת לא. זה שאדם לומד תורה, מתחזק, ודאי, יש לו שכר, יש לו... אבל הוא לא יכול לפעול בזה על הגאולה. על הגאולה אפשר לפעול רק בדרך אחת. אתם יודעים מה הדרך? שאדם מבקש מעומק הלב, מהקדוש ברוך הוא, תביא את הגאולה.
תשלח את המשיח. זה, העניין של הגאולה, כתוב בספרים הקדושים, זה כל כך גבוה, שאם האדם, הלימוד שלנו לא יכול להגיע לכזה מקום גבוה. המצוות שאנחנו עושים לא יכול להגיע לכזה מקום גבוה. של להוריד את המשיח, להוריד את הגאולה לעולם, אנחנו לא יכולים. מה כן יכול? רק שאדם אומר מעומק הלב, אבא תביא את המשיח, תביא את הגאולה. עכשיו, לצערנו הרב, אנחנו לא יכולים להגיד את זה מעומק הלב. כמה, כי אין לנו לב בנקודה הזאת, אנחנו, כמו שאמרנו קודם, את העולם הזה אנחנו יכולים להתפלל מעומק הלב, שחסר לנו משהו בעולם הזה, אבל לבקש על דבר רוחני כל כך גבוה, אנחנו לא יכולים. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא צריך את התפילות שלנו, מה הוא עושה? מצמצם אותנו, מצמצם את העולם הזה, עושה, מעביר אותנו צמצומים בעולם הזה, עד שהאדם כבר מרוב הלחצים והצמצומים שעוברים עליו, הוא צועק ממילא, הוא צועק כבר מהלב שלו, כבר לא יכול, זאת אומרת, לא שהוא צועק על הגאולה, הוא כבר לא יכול לסבול את העולם הזה. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תביא את המשיח, אני כבר לא יכול לסבול את העולם הזה. וזה פועל להביא את המשיח. וזה כן פועל להביא את המשיח. כי, למה? כי באמת פה אנחנו מבקשים מעומק הלב, ולא יכולים לסבול את מה שקורה במציאות. אז העניין של הגאולה, העניין של הפעולה של הגאולה זה, זה שאנחנו נתבונן, ותשעת הימים מאוד מאוד מסוגלים לזה, מאוד מסוגלים לזה, שנתבונן מה באמת חסר לנו. באמת מה שחסר לנו זה קרבת השם. שיש לנו, שיורד אור של קרבת השם, אדם לא מרגיש שום חסרון. זה גן עדן, אדם מרגיש שהוא בגן עדן. אבל כשזה אין את האור הזה, אז גם אפילו אדם מקבל עכשיו, הוא רוצה משהו מאוד, רוצה סכום כסף גדול, הוא רוצה בית חדש, הוא רוצה מכונית חדשה, זה תרופה לשבועיים עד חודש. אחרי שבועיים, אחרי חודש, הוא חוזר בדיוק לאותו מצב שהוא כבר שהיה. זה לא באמת פותר את הצורך העמוק. מדוע? מה הסיבה? הסיבה היא כי נשמה יהודית, באמת מה שהיא רוצה זה רק דבר אחד, להרגיש קרובה לקדוש ברוך הוא. אני אגיד לכם פה איזו נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. כתוב בזוהר הקדוש, גם בכתבי רבנו ארי, כתוב שלפני שנשמה באה לעולם, הקדוש ברוך הוא נותן לה לחוות את כל הטוב שהיא יכולה להשיג בעולם הזה. אז למעשה, האדם מרגיש כבר את הגן עדן עוד לפני שהוא בא לעולם. הוא מרגיש את כל הטוב של לפני שהוא בא לעולם. ברגע שהנשמה באה לעולם, זה דרך. עד שהנשמה באה לעולם זה... עד שהנשמה באה לעולם, היא עוברת השתלשלות, זה דרך, זה לא מיד קורה. היא יורדת לאט לאט, יש כמה תחנות בדרך, כמה שלבים בדרך. ומשכיחים מהאדם, משכיחים בעצם את הטוב שהיה למעלה. אבל, אומר רבנו הרי הקדוש, אף על פי שמשכיחים, רושם של מה שהטוב שהיה למעלה נמצא בתוכנו. זאת אומרת, זה לא נשכח לגמרי. יש לנו, זה נקרא רשימו בלב מהטוב שהיה למעלה. כשהאדם בא לעולם, טוב, תינוק זה תינוק, ילד זה ילד, אחר כך כשהוא גדל, מה בן אדם עושה? אתם יודעים מה יהודי עושה תמיד? לא משנה. מה הוא בעצם עושה היהודי בעולם הזה? מודע או לא מודע? יודע או לא יודע? מבין או לא מבין? תראו לכם, רק דבר אחד הוא עושה. הוא מחפש את התענוג שהיה לו לפני שהוא בא לעולם. והוא מחפש את זה בעולם הזה, איך מוצאים בעולם הזה את התענוג שהיה למעלה. אבל אי אפשר להשיג את התענוג שהיה למעלה, כי התענוג שהיה למעלה הוא פי אין סוף מכל התענוגים פה למטה. אבל עכשיו אנחנו הולכים ומחפשים. למשל, עכשיו יהודי השתחרר מהצבא, היה בחור טוב, השתחרר מהצבא, הוא אומר, זהו, אני עושה טיול לתאילנד. תאילנד והאזורים שם. עכשיו, אם נתבונן, מה הוא מחפש בתאילנד? למה הוא נוסע לתאילנד? כי הוא מחפש את התענוג שהיה לפני שהנשמה באה לעולם. אדם הולך, לוקח סמים, אדם הולך לתאוות, בפנימיות, מה הוא מחפש באמת? את התענוג שהיה למעלה. בינתיים הוא לא יודע, הוא התבלבל, אז הוא חושב שזה פה התענוג נמצא. אז הוא הלך למקומות האלה. אבל בפנימיות, מה הוא מחפש? תמיד רק את התענוג שהיה למעלה. עכשיו, אדם יכול להתרחק מאוד. אדם יכול להתרחק,
להתרחק, להתרחק, לרדת לתאוות, לרדת לכל מיני שיגולות, דמיונות של העולם הזה, כמו שזה קורה הרבה בדור שלנו. עכשיו, נשים לב דבר פלאי. אתם יודעים, אתם יודעים, כמה בעלי תשובה יש ב-45 שנה האחרונות במדינת ישראל, לא בכל העולם, רק במדינת ישראל, כמה בעלי תשובה יש? 2 מיליון בעלי תשובה. סדר גודל של 2 מיליון בעלי תשובה. עכשיו, אנחנו רואים מצד אחד, כל כך, היריד, המבצעי סוף העונה של היצר הרע, זה במבצעים בהנחות, בהנחות. בואו, רק בואו תיקחו מאיתנו, בואו תקלו מאיתנו. יש אפילו מבצעים בחינם. לא רק זה, אפילו לפעמים משלמים כסף. רק בואו, היצר רק בביואש, בואו תיקח מאיתנו. נותנים את כל העולם הזה בשפע כזה גדול, ואנחנו, דבר לא מובן. והנשמות, ורואים, מתוך השיגונות הכי גדולים, תאוות הכי גדולים, רצים אל הקדוש ברוך הוא, שבעצם אנחנו לא שמים לב שאנחנו נמצאים בתוך מציאות הכי לא מובנת בעולם. איך זה קורה כל הדברים האלה? מאיפה זה נמשך הדבר הזה? כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. איך זה באמת קורה? איך זה קורה שבן אדם בגיל הכי קשה, במציאות הכי קשה, פתאום אומר לתאוות לא? מאיפה קיבלת כוח בכלל להגיד לתאוות לא? לא רק זה, לפעמים רוטפים אחרי זה. זה כל הבורח מהתאוות, התאוות רוטפות אחריו. ככה כתוב, לא? כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אז זה הולך על כל התאוות, לא רק על כבוד. אדם רוצה לברוח מהתאוות, הם רוטפות אחריו. אז מאיפה יש כוח, מאיפה יש לבן אדם כוח להילחם בזה ולא לרצות? העומק של הדבר זה הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם ניצוץ אחד מהתענוג שהיה לפני שהנשמה באה לעולם. ברגע שאדם מקבל את הניצוץ הזה, אומרים לו, תשמע, אתה משוגע, בוא תראה איזה כיף, בוא תראה איזה תענוג יש פה. זה מסיבה שקוראים לה מסיבת גן עדן. למה קוראים לה מסיבה הזאת גן עדן? כי זה מעין אור גן עדן, משכנעים אותו. אמרתי, אני לא יודע אם זה נכון, אמרתי זה בסברה, שיכול להיות שבדור הזה יש הרבה מסיבות טבע, כי בעצם זה, בגן עדן זה טבע, זה, רוצים את המסיבות של גן עדן, רוצים את התענוגים של גן עדן. אז מחפשים את זה, את הבחינה של גן עדן. אולי זה נכון. עכשיו, בתוך המסיבת טבע, פתאום אדם רץ אל הקדוש ברוך הוא. מאיפה זה בא? מזכירים לאדם ניצוץ אחד מהתענוג שהיה לפני שהנשמה באה לעולם. ואז האדם פתאום מקבל כוח, עוזב את הכל, עוזב את הכל ורץ אחרי הקדוש ברוך הוא. והניצוץ הזה למעשה, זה ניצוץ הגאולה. זה, למה? כי זה יחזיר את כל עם ישראל בתשובה, יחזיר את כל עם ישראל בתשובה, ומהכוח של זה אנחנו בכלל יכולים לעמוד בניסיונות ובקשיים ובהתמודדויות שאנחנו עוברים בעולם הזה. איך זוכים ללכת ישר לזה? איך זוכים ללכת ישר למקום, לתכלית? יש בפרשת השבוע, שקראנו בפרשת מסה, יש שם הפסוק, זה כתוב, ויכתוב משה את מוצאם למסעם על פי השם, ואלה מסעם למוצאם. קודם כל, מה זה המילה מוצאם? מה הכוונה מוצאם? מוצאם זה כוונה החניות, איפה שהם חנו, ומשם הם יצאו לעוד מסע. אז מוצאם זה החניות. בפשט, מוצאם זה החניות. אז כתוב בפסוק ככה, ויכתוב משה את מוצאם למסעם, על פי השם, ואלה מסעם למוצאם. שימו לב, זה בהתחלה כתוב שמשה כותב, המילה הראשונה מוצאם, אחר כך למסעם. אחר כך כתוב, ואלה מסעם למוצאם. בפסוק התהפך. עכשיו בהתחלה מוצא, מסע, עכשיו זה מסע, מוצא. כולם שואלים, לא כולם, אבל הרבה שואלים את השאלה, למה הפסוק הפך בעצם את הסדר. כתוב שיש בזה סודות מאוד מאוד גדולים בפסוק הזה. רבנו ארי כותב, מה, על פי הסוד מה זה מוצאם? מה הכוונה על פי הסוד מוצאם? אומר שמוצאם זה המסעות שאנחנו עושים בעולם הזה כפי שהם בשורש העולם העליון. כלומר, כל דבר שאדם עובר בעולם הזה, כל נסיעה שאדם עובר בעולם הזה, כל שינוי שאדם עובר בעולם הזה, הנשמה נוסעת בעולם האצילות. יש לכל מסע בעולם הזה, יש מקום בעולם האצילות, ואדם נוסע, הנשמה נוסעת ממקום זה למקום זה, ואז אדם עובר פה שינויים פה בעולם הזה. והצדיק האמת, אומר רבנו אריה הקדוש, וצדיק האמת יודע
את הנסיעות שהנשמה, של כל נשמה ונשמה, כפי שהיא צריכה להיות למעלה. ולפי מה שהוא יודע שזה למעלה, ככה זה יורד למטה. אז הוא יודע איך זה למעלה, והוא יודע איך זה למטה, הצדיק האמת. אז אומר הבן נוערי, זה הפירוש של הפסוק. ויכתוב משה את מוצאם למסעם. קודם כל משה כותב את המוצאות. מה זה המוצאות? הנסיעות למעלה. הוא כותב את הנסיעות למעלה, משם המשתלשל הנסיעות למטה. מאיפה הוא יודע את זה? מאיפה הצדיק יודע את זה? על פי השם, ככתוב בפסוק. ויכתוב משה את מוצאם למסעם על פי השם. אז השם מגלה לצדיק את כל הנסיעות שאדם צריך לעשות למעלה, ומשם זה יורד למטה. אצלנו מה קורה? ואלה מסעם למוצאם. אנחנו לא יודעים מה קורה למעלה. אנחנו עושים את הנסיעות למטה, ועל ידי זה אנחנו מתקנים למעלה. זאת אומרת שיש פה סדר. הצדיק יודע את כל הנסיעות שאנחנו צריכים לעשות לפי הסדר למעלה. מאיפה הוא יודע את זה? על פי השם גילה לו את זה, על פי השם, השם גילה לו את כל זה. אנחנו עוברים בעולם הזה נסיעות, נסיעות זה לאו דווקא רק נסיעה גשמית, זה טלטולים שאנחנו עוברים בעולם הזה, כל מיני שינויים שאנחנו עוברים עליה, זה הכל המסעות, זה נקרא המ"ב, 42 מסעות, היו מ"ב מסעות, זה הכל על פי הנסיעות למעלה. אז אומר רבי נתן, כותב בליקוטי הלכות, שברגע שאדם מתקרב לצדיק האמת, הצדיק כבר מוליך אותו במסעות המדויקים שלו. אם אדם לא מתקרב, הוא גם יעשה את המסעות האלה, רק מה? פשוט זה ייקח יותר זמן והרבה יותר קילומטר. הוא צריך להגיע מנקודה א' לנקודה ב'. מה? בדיוק. אז אמרנו שהטכנולוגיה של ווייז למעלה כבר קיימת מבריאת העולם. יש טכנולוגיה ווייז. טעית בדרך? אם אתה עם הצדיק, חישוב מסלול מחדש מיד. מיד הוא מוצא לך את הדרך הקצרה לחזור למסלול הנכון. אבל אם אדם לא קרוב, לא, מה זאת אומרת שאדם לא קרוב לצדיק האמת? מה זה אומר לפי זה? GPS. מה? GPS. או ש-GPS, זה לא Waze. בלי לוויין. בלי זה, בלי, אין זה. אין חיבור לווייני, אי אפשר לתקן את הטעויות שלו. אתה טעית, אז תיסע עכשיו הרבה קילומטרים, זה. למעשה התקרבות לצדיק האמת, זה בעצם שאדם קונה מכשיר ווייז רוחני שמכוון אותו עכשיו בדרך המדויקת שלו. מאוד מעניין איך זה הולך, איך, יש בזה הרבה, זה הרבה סודות על הנסיעות העליונות. אבל רב שמשון מאוסטרופול, אני אומר את זה בכוונה בשמו, כי היום זה היה יום היורצייט שלו, אז טוב להגיד בשם הצדיק ביום היורצייט שלו. אז הוא אומר שהנסיעות היו על פי אנא בכוח גדולת ימיניך. אנא בכוח גדולת ימיניך, תתיר צורה זה 42 אותיות, וכל מסע היה לפי אות, לפי אות. הם נסעו בהתחלה לרעמסס, נסעו לרעמסס. למעלה, לאן הם נסעו? לאות א' של אנא בכוח. אחר כך, אנא בכוח. אז זה הראשי תיבות, הכוונה זה 42 אותיות של הראשי תיבות של אנא בכוח. אחר כך זה בכוח, אז איזה אות עכשיו יש לנסוע? לבית. אז ועם ישראל ידעו שהם צריכים לנסוע לאות בית. אבל יש באנא בכוח, יש כמה ביתים. אז הם לא ידעו, והם ידעו כל בית על איזה מקום זה מאיר. על כל זה, אבל הם לא ידעו לאיזה בית עכשיו הם צריכים לנסוע, האם לבית הזאת או לבית הזאת. ואז הקדוש ברוך הוא מגלה למשה רבנו, תיסעו לבית הזאת, לא לבית הזאת. והרבי שמשון מאוסטרופול כותב את סדר כל המסעות, ובכל מקום במקום איזה הסתפקות הייתה להם בבחינת באותיות, באיזה אות הייתה להם ההסתפקות. משם, בדרך אגב, הסדר המסעות של רב שמעון של מאוסטרופול, זה מובא בכמה ספרים. זה דף עם כל ה-42 מסעות. ורב שמעון של מאוסטרופול כותב, הוא אומר ככה, הוא אומר, ואם יש חלילה מגפה או מחלות, יגיד כל יום את הסדר כמו שהוא כתב של 42 מסעות ומובטח לאדם. מה? יש כבר בפסח, לא? זה בערב פסח. בערב פסח יש שתי דברים שהוא כתב. הוא כתב את ה... גם מסעות. מה? כן, זה כן. יש סידורים שזה מודפס בערב פסח.
המם בית מסעות של רבי שמשון מאוסטרופול. אז הוא אומר, רבי שמשון מאוסטרופול, וזה מביאים, הרבה צדיקים הביאו את זה, אומרים שאם יש מגפה, ואדם יגיד כל יום את הסדר של ה-42 מסעות, ככה הוא כותב בלשון הזאת, לא יקרה לאדם ולמקומו שום דבר. המחלה לא תוכל להתקרב אליו הביתה. מי שיגיד את הסדר הזה. שואלים באמת, למה? למה להגיד את זה? מה? על קלף הוא קם בסידור, מה שכתוב. לא ראיתי שמישהו כותב על קלף. בפשטות זה מהסידור. בזה. לא ראיתי שזה. היה רבי חיים סלאג'י כותב את זה, ויש עוד ספר, אמת ליעקב, היה מתלמידי הרשש, אחד מגדולי המקובלים, רבי יעקב ניניו, הוא גם את זה, הוא כותב את זה, הוא אומר את זה, ושם רבי יעקב ניניו שואל, למה אם יגידו את ה-42 מסעות, למה זה מציל למה דווקא זה מציל ממחלות? אז הוא אומר, ולא רק ממחלות, גם מגזרות זה מציל. הוא אומר, למה זה מציל? אז הוא אומר, כשהיו צדיקים בעבר, שהיו עושים איזו מצווה מאוד גדולה, אז הזכות של המצווה שלהם עומדת לכל הדורות, וכשאנחנו מזכירים את המצווה, כשאנחנו מזכירים את זה, אז מתעורר זכות המעשה שהם עשו. דוגמה למה הדבר? דוגמה לדבר, הוא מעצמו מבין, דוגמה למה? כמו שכתוב בסידורים הספרדים, זה בשם שער הכוונות של רבנו ארי, שבבוקר בתפילת שחרית, שאומרים אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, אתם זוכרים מה כתוב בסידורים? בואו בסידורים הספרדים זה כתוב, לכוון על 10 הרוגי מלכות. רבנו ארי כותב דבר נורא, אומר, שאנחנו אומרים אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, ומכוונים על 10 הרוגי מלכות, מתעורר כל ההריגה שלהם, זכות ההריגה שלהם, ועושה תיקונים עצומים ונוראים בכל העולמות. והוא כותב איזה תיקונים, דברים נוראים שכתוב, רק שאנחנו מזכירים היום את הזכות של 10 הרוגי מלכות. אז אומר, האמת ליעקב, זה רבי יעקב ניני, אומר, מכיוון שעם ישראל עשו פעולות רוחניות נוראיות שהם הלכו במדבר, אפילו שהיה ניסיונות ולא בכל הניסיונות עמדו, עם כל זה ב-42 מסעות ביטלו את כל כוח הסתרא אחרא, ככה הוא כותב, ביטלו את כוח הסתרא אחרא מאוד מאוד. כשאנחנו אומרים את ה-42 מסעות, אנחנו מבטלים את כוח הסתרא אחרא של עכשיו. ואם חס ושלום יש מגיפות ודבר, אז הסתרא אחרא אחראית על זה, על ידי האמירה אנחנו מבטלים את הכוח שלהם. ומי שאומר את זה ניצול על ידי זה. ככה זה כותב את הספר אמת ליעקב. אז על כל פנים מה שאנחנו רואים, אצל הצדיק יש את כל המוצאות של הנסיעות שלנו. זה האותיות, זה השורשים הרוחניים העליונים. כשאדם מתקרב לצדיק, אז הצדיק פשוט עושה וויז, נשאר הוא מתחבר לתוכנה של וויז, אומר לו רגע חישוב מסלול מחדש, רצית לנסוע לזה, לתאילנד? לא, לא, לא נוסעים לתאילנד, נוסעים לישיבה בירושלים, הווייז זה אומר שילוי מסלול, חישוב מסלול מחדש, נוסעים עכשיו לישיבה בירושלים, ברגע שאתה מתחבר לווייז של הצדיק, אז הוא מקבל את זה, מי שנוסע בדרך ופתאום הוא עושה לו חישוב, לא שומעים לווייז בדרך, מי לא שומע לווייז? כולם שומעים לווייז, זה הדוקטור היום, זה המומחה הכי גדול לדרכים, אין כזה דבר לא להקשיב לווייז. אני פעם אחת לא הקשבתי לווייז, למה? הוא עשה לי דרך של 2.5 שעות, וזה היה ב3/4 שעה יותר ארוך ממה שהיה צריך להיות. אמרתי, לא, מה, התבלבל בדרך. אמרתי, לא, אני לא שומע לו. עכשיו, הנקודה היה שזה היה ב5:00 לפנות בוקר בצפון, אמרתי, מה, נפלת על הראש? עכשיו אתה לוקח אותי בין כפרים ב5:00 לפנות בוקר? איזה, אתה רואה כבישים פתוחים, איזה. אז לא שמעתי לו. אז ברוך השם, מ2.5 שעות הורדתי ל6 שעות. 6 שעות נסעתי בדרכים. אבל אז הבנתי, לווייז צריך להתבטל. לא משחקים עם ווייז. זה עם הצדיק לא משחקים. הצדיק אומר לך משהו, אל צחק. נראה לך עכשיו, רגע, הוא נתן לך כאלה דרכים קשות, כאלה דברים, זה. לא תעשה את זה, תיסע פי 3 זמן מאשר זה. זה צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו את סדר ההנהגות למעלה על פי דברים למטה. אז זה, ויכתוב משה את מוצאים למסעים על פי השם, זאת אומרת אצל הצדיק כבר יש כתיבה של כל המסעות שכל יהודי צריך לעשות. אי אפשר להבין את זה, זה תורה של רבנו. אי אפשר להבין, צדיק יכול לדעת עד כדי כך,
כל יהודי ויהודי, את כל הסדר שלו, את כל המצאות שלו? עד כדי כך? אומר רבנו כן. יהודי יכול לדעת איזה. רבי נתן כותב על הנקודה הזאת, אומר, רבי נתן כותב דבר נורא. הוא אומר, זה באחד המכתבים, מכתב ש-ע-ה, בעלים לתרופה, אז הוא אומר ככה, אומר רבי נתן, ורבנו זל, זה היה חפתיית רבנו המכתב הזה, יודע את כל הנשמות מיום ברו אלוקים אדם, אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, ויודע את כל המקומות שבהם נמצאים ואת כל הדרכים ואת כל התיקונים שלהם עד הדור האחרון. אומר, וכל זה רבנו יודע על כל נשמות ישראל. ואיך הוא מסיים את הקטע הזה רבי נתן? וזה דבר קטן אצלו, וזה השגה קטנה אצלו, אצל הצדיק. אני אספר לסיום, היה מעשה, רק קצת לדעת עד כמה הצדיק יודע, היה מעשה אצל רבנו ארי, ורבנו ארי סיפר, היום אחד הוא אמר לרבנו חיים ויטל, מחר יגיע לפה לצפת יהודי מטורקיה, שהוא מאוד עשיר ויש לו איזה בעיה, והוא שמע עליי והוא בא לשאול אותי את השאלה הזאת. אז לפני שהוא הגיע, הנשמה שלו כבר באה אליי וסיפרה לי את כל הבעיה, וברגע שהוא יבוא, אני לא יודע, חבל בזבז זמן שיספר לי, כבר סיפרה לי, כשמה פעמים, לחזור פעמיים על אותו סיפור, בשביל מה? הוא יבוא, אני אגיד לו מיד מה הוא צריך לעשות, אני מיד ניתן לו את ההצעה ואת התיקון שלו. זה כזאת בחינה, כזאת בחינה, אנחנו לא יכולים להבין את זה, אבל כשצדיקים כבר הגיעו למקום הזה, זה כבר המציאות הפשוטה שלהם, צריך לדעת, זה פשוט. פשוט, אנחנו מתחת למסך, אז אנחנו לא יודעים את זה. בשבוע שעבר, דבר מעניין, יש, ברוך השם, יש קהילה באופקים, ביישוב אופקים, שם יש שם הרבה אברכים, כוללים, בני תורה, אז קבוצה די גדולה של 40, איזה 40, רובם אברכים התקרבו לרבנו ולרב. זה, אז הם, אנחנו בקשר איתם. לא סיפרת לך את הסיפור שהיה להם באופקים, תשמע, תסיפור. זה ביום שני, בדיוק לפני שבוע, שבוע שעבר. הם באים מספרים לי, הם אומרים לי, תראה, לפני שבועיים לפני זה, שבועיים וחצי לפני זה, פעם ראשונה נכנסנו לרב. קבוצה, מתוך הקבוצה שהיינו אצלהם, קבוצה של 3-4 אברכים נכנסו לרב. איך שהם נכנסו לרב, הרב אמר להם, התחיל לדבר איתם, אנחנו לא מפחדים ממחלוקות, גם אם זה אש, אנחנו קופצים לאש, לא מפחדים. והוא אמר להם, אפילו, והוא אמר להם שם, ואמר להם, מה תפחדו ממנו? הוא אומר, אנחנו יצאנו מהרב, אנחנו אומרים, מה רוצה מאיתנו? היית שם, נכון? איזה רגוע, שקט, יש להם בית כנסת, בצד, אף אחד לא יודע, אף אחד לא מכיר. אמר, מה הרב רוצה מאיתנו? הם מספרים לי, לפני שבוע, הם דיברו איתי ביום שני שעבר, לפני שבוע הרב שלח לנו תפילות. תפילות לא לפחד ממחלוקות. אנחנו מקבלים את התפילות האלה, אנחנו אומרים, מה הוא רוצה, למה זה? אמרו לי, יום רביעי, לא יום רביעי האחרון, יום רביעי של זה, כל אופקים, ברגע אחד, כל אופקים יצא אליהם, אומרים כזה מחלוקת, לא הגיוני. עד כדי כך, עד כדי כך, לקחו לנו את הארון קודש, את הספר תורה, ספסלים מהבית כנסת שלנו, שזה שייך לנו. לקחו לנו, זה אנשי תורה. אנחנו אומרים להם, אבל אתם, מה זה גזל? הם אומרים, זה לא גזל. אנחנו לא גוזלים את זה ממכם. אנחנו שומרים לכם את זה, עד שתחזרו בתשובה, ותתקלו את הכל, נחזיר לכם את זה. אז באדם לומד תורה, אומר, אני לוקח את זה בשבילך, אני לוקח את זה. הם אומרים, פשוט הרב בא והודיע לנו, הולך להיות לכם כזאת מחלוקת, כזאת מחלוקת, שזה, זה מאיפה הצדיק יודע? אנחנו לא יודעים מאיפה הוא יודע, אבל להכתוב את מוצאים למסעים, הצדיק רואה את כל הנסיעות שאדם צריך לזה. לכן מה שאנחנו, הלכה למעשה, מבחינתנו זה לדעת כמה להתקרב לצדיק. להתקרב לצדיק, זה לא תמיד שאדם דווקא בצדיק. יש בחינה שאדם מתקרב בגשמיות, אבל העיקר זה בלב, שאדם מרגיש קרבה לצדיק בלב, מתפלל על זה, מדי פעם בפעם נוסעים להתפלל עם הצדיק, נוסעים לרבנו, נוסעים לרב, זה מכניס אותנו למסלול רוחני אחר לגמרי. זה ווייז רוחני. יהיה רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת.
התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.